המחלקה להנדסה אזרחית היא מהמובילות בארץ. אנחנו יכולים להתמחות באחד מחמישה מסלולים: הנדסת מבנים, ניהול הבנייה, תחבורה, מדידות וגיאו-אינפורמציה, או הנדסת הידראוליקה. באמצעות מכשיר הניפוי, נגלה את מידות האגריגטים לצורך יצירת תערובת בטון אופטימלית. באמצעות המכבש, אני בודקת את חוזק הבטון על ידי מבחן חוזק בלחיצה על קוביות בטון לפי התקן. ויש עוד חברים, כמו מכשירים לבדיקת חדירת מים בתוך תערובת בטון, או מכשיר לבדיקת תכונות סמנט כמו שטח פנים, צפיפות. בקיצור חברים, חזק פה. במסלול מדידות וגיאו-אינפורמציה, מפתחים מודל של עיר תלת-ממדית מתצלומי רחפן, בין היתר גם ליישומים ביטחוניים. כאן אנחנו לומדים לבדוק את חוזק הבטון. באמת חזק פה. ניתן לראות כיצד בודקים את חוזק הקורה על ידי בדיקת הסדקים שנוצרים כתוצאה מפגיעת הסדן. במעבדת גיאומכניקה אנחנו משתמשים במכונת הגזירה כאשר אנחנו רוצים לבדוק את החוזק של הקרקע. זהו המכשיר האודומטר האוטומטי, הוא המוביל ביותר בתעשייה. באמצעותו למדנו לבדוק את עמידות ומידת התכווצות הקרקע תחת לחץ או תפיחה על מנת להתאים את הקרקע למבנים שונים. המחלקה להנדסה האזרחית תיתן לכם עתיד שבאמת אפשר לבנות עליו. כאילו, בנייה וזה? אוניברסיטת אריאל בשומרון. רוח חדשה באקדמיה.